היום, חבר'ה! מרוול קולקטורס קורפ. כולם אומרים לי, זה לא קורפס. אמרתי פעם אחת קורפס, וכולם אמרו לי, זה לא, בלי אס, בלי אס. מרוול קולקטורס קורפ. וילנס. וילנס, כן. כן, היה לנו אבנג'רס, היה לנו אנטמן. והיה אחד שפספסנו. והיה אחד שפספסנו משום מה. כן, לא נורא. אוקיי. הפעם זה הכל... מרוול קולקטור קורפס. וילנס. וכרגיל יש פין ובאג'. בפין, רגע, יופי, נדע. בפין יש לנו את הגרין גובלין, ובבאג' יש לנו את רד סקול. קול. גרין גובלין ורד סקול. או, חולצה. כך זה נראה. שכחתי שיש חולצה גם. איזה כיף. אוקיי, אז בוא נתחיל עם החולצה. כי זה מידתך. ותפתח את החולצה. זה יופי. אני כבר רואה פה את... חולצה של מרוול, זה תמיד טוב. כן. ואת הגרין גובלין. או, זה כל הווילנס של מרוול. בוא נראה. כמה מהם אני... יכול למנות עכשיו. קודם כל נראה לכם את החולצה. נטו, אבל את השמות שלהם. אוקיי. אז בואו נראה. יש לנו את אולטרון, הם רואים על המסך. אולטרון, יש לנו את ונום, יש לנו את לוקי, יש לנו את גרין גובלין, עוד אולטרון, יש לנו רד סקול, ואת תאנוס with the infinity gauntlet. איזה יופי! אוקיי, נסגור כדי שלא יהיו לנו ספוילרים. אוקיי, יש לנו קומיקס. יש לנו קומיק, The Invincible Iron Man. Very nice. Number one edition. Cool. Yes. Marvel Collector's Corp. והוא נלחם פה נגד זומבים. ככה זה נראה. כן. Iron Man נגד זומבים. זה לא זומבים, זה נראה יותר כמו... נו, באתי להגיד ממוטה. Undead. מומיות, כן, דד זומבים וזה, אוי, אני אמשיך בשבילך, כן, למרוול פוקט טופ קיצ'יין של ונום, איזה חמוד, ונום קטנצ'יק, הוא בבל הד קטן, איזה מגנה, זה סתם כדי לשמור את זה ישר, נוצץ כזה, יפה מהם, יפה, טוני סטארק עם שפם, כן, מעניין, לא, את אומרת לא. לא, אתה מדמיין את רובוט דאוני ג'וניור עם שפם וזה נראה לא נכון. לא, יש לו גם קצת זקנקן, קצת. אוקיי, יפה. פוקט של ונום, חמוד מאוד, אני אומר נשמור אותו בינתיים. לא, לא נפתח. לא נפתח. יש לנו לוקי של דורבס. שהוא חמוד נורא, גם הוא אקסקלוסיב למרוול קולקטור קורפס. כן. קורפס. קורפ, בדיוק. סליחה. ויש פה בצד קפטן אמריקה, איירון מן, הוק, ספיידר מן, פור, דדפול, וולברין, ביסט. כן. גוסט ריידר. בוא נעזוב אותך מהכל. מי? יש לנו פופ. של? של זומבי מורביוס. אוקיי. אני לא אשקר, אין לי מושג מי זה. באמת? מורביוס? אני לא, ממש לא סגור על מי זה מורביוס. אבל זה אקסקלוסיב. כן. אני אומר שיש מורביוס ויש זומבי מורביוס. אוקיי. כן, אחד מהשניים זה מה ש... תרשמו לי, חבר'ה, אני לא מכיר את כל העולם של מרוול, אבל הוא מגניב מאוד. חבילה נחמדה. כן. למרות שאני חייבת להודות שבגדול המרוול קולקטור קורפ, לא... כן, אני חושב שהבעיה העיקרית שלו זה שזה של פאנקו. זה פופים, זה קופסת פופים. אז יש לך שלושה פופים, ואז נשאר מקום לחולצה וקומיקס. זה חביב, זה נחמד. זה נראה לי מי שאוסף פופים די צריך כאלה, כי זה הכל אקסקלוסיב. וגם את זה, כן. ונחמד. נחמד. יש עכשיו גם כאלה של... למרות שנראה לי שבמקום מסוים אולי כל... אלה הם כן, הם באמת אקסקלוסיביים, אז הם כמובן שווים יותר, אבל זה לא חבילה זולה. כן. לא יודע, אני טועה אם לא כדאי לנסות, יש עכשיו סטאר וורס ויש מה עוד היה... לא, אין ספק, אנחנו ננסה בקרוב חבילות חדשות, אני פשוט אומרת שזה היה... שזה נחמד. זה נחמד. It's a nice geeky box. כן. בסדר. כן. אז לכל מי שרוצה לדעת איך קונים את
Marvel Collector Corp, אתם יכולים פשוט לרשום, להסתכל בתיאור הסרטון למטה ללינק, מגיע כל חודשיים. נכון. כל חודשיים יש חבילה אחרת. וזה מגיע עכשיו גם לארץ? הם שולחים גם לארץ? לא, זה עדיין לא מגיע לארץ, זה מתבלבל עם לוט קרייט. נכון, נכון, לוט קרייט התחילו לשלוח לארץ. חמוד מאוד, וקומיקס שיהיה לי סוף סוף מה לקרוא, נהדר, והחולצה, החולצה אני מאוד מבסוט. מה יש מאחורי הקומיקס? אני מאוד מאוד מבסוט מהחולצה. זאת מיס מרוול, החדשה. That's the new Miss Marvel. New Miss Marvel. יופי. העיקר שיש לי חולצה, זה הכי חשוב. חולצה זה תמיד טוב. טוב, חברים, אנחנו נשמח לשמוע בתגובה לסון למטה אם אהבתם את חבילה, ואיזה עוד חבילות הייתם רוצים שנפתח שעוד לא פתחנו ועוד לא ניסינו. ומי זה מורביוס? ומי זה מורביוס? זהו, מקווים שנהנתם, נתראה בפעם הבאה. ביי ביי. ביי ביי.